חסטה אדוני אזכיר תהילות אדוני כעל כל אשר גמלנו אדוני ורב טוב לבית ישראל אשר גמלם כרחמיו וכרוב חסדיו ויאמר אך עמי המה פנים לא ישקרו ויהי להם למושיע בכל צרתם לא צר, ומלאך פניו הושיעם, באהבתו ובחמלתו הוגה עלם. וינא תלם כל ימי עולם. והמה מרו ועיצבו את רוח קדשו, ויהפך להם לאויב ונלחם בם. ויזכור ימי עולם משה עמו איים המעלה מים את רועה צונו איים השם בקרבו את רוח קודשו מוליך לימין משה זרוע תפארתו, בוקע המים מפניהם לעשות לו שם עולם, מוליכם בתהומות, כסוס במדבר לא ייכשלו, כבהמה בבקעת ארד רוח אדוני תניחנו כן נהגת עמך לעשות לך שם תפארת, הבט משמיים וראה, מזבול קודשך ותפארתך, איה קנאתך וגבורותך, המון מעך ורחמך. אלי התאפקו, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. אתה, אדוני, אבינו, קורא מעולם שמך. ואני, אדוני, אצפה אוכילה לאלוהי ישעי, ישמעני אלוהי, אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי, קמתי, כי אשב בחושך, אדוני לי. זעף אדוני אשא, כי חטאתי לו, עד אשר ירי וריבי, ועשה משפטי, יוציאני לאור, אראה בצדקתו, ותראו יבתי, ותכסה הבושה, האומרה אלי, איו אדוני אלוהיך, עיני תראה נבא, עתה תהיה למרמס כתיתחוצות. יום לבנות גדרייך, יום ההוא ירחק חוק, יום הוא ועדיך יבוא, למיני אשור וערי מצור, ולמיני מצור ועד נהר, וים מים, והר ההר, והייתה הארץ לשממה על יושביה, מפרי מעלה להם. ראה עמך בשבטך, צאן נחלתך, שוכני לבדד, יער בתוך כרמל, ירעו בשן, וגלעד כי מעולם, כי מצאתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות, יראו גויים ויבושו, מכל גבורתם, ישימו יד על פה, אוזניהם תחרשנה, ילחחו עפר כנחש, כזוכה לארץ ירגזו ממסגרותיהם, אל אדוני אלוהינו יפחדו ויראו ממכה. מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פה שם, נחלתו, לא אחזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. ישוף ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך במצולות ים כרחת אותם, תיתן אמת ליעקב. חסד לאברהם, אשר נשפט על אבותינו ממקדם. הנה ימים באים נאום אדוני, והקים לדוד צמח צדיק. ומלך מלך והזכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ. בימיו טבע שעה יהודה, וישראל ישכון הבטח, וזה, וזה שמו אשר יקראו, אדוני. צדקנו, אדוני חוננו, לך קיווינו, היה זרועם לבקרים, אף ישועתנו, בעת צרה, ציון במשפט תיפדם, ושביה בצדקה, כי אדוני שופטנו, אדוני מחוקקנו, אדוני מלכנו, הוא יאשיענו, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים.